אחיי ורעיי, בני משפחת יד שרה, המתנדבים, התורמים, הפעילים שכל כך אכפת להם מהפעילות האדירה והנפלאה של יד שרה. אתם כמוני בוודאי נרגשים עדיין מהאירוע הנפלא והנהדר הזה, אשר בא כדי להוקיר, כדי להבהיר את הפעילות של יד צרה, לא רק מבחינה גיאוגרפית במאה ה-22 סניפי יד צרה, אלא בעיקר את המעגל שמאפשר לאדם להיות בבית, בחיק משפחתו, בסביבתו הטבעית. וכמו שאמר אברהם פריד הגדול, אה, ah, כמה טוב שנפגשנו. אני משתתף, נגיד, בצערם. של אלה שלא יכלו להגיע, ואני מאחל גם להם שבפעם הבאה בעזרת השם נוכל כולנו להיות ביחד. הנה, עוד מספר ימים נסב כולנו בעזרת השם לסדר ליל הפסח, ובעזרת השם אני רוצה לקוות ולאחל לכל אלה שנותנים כל כך הרבה חירות, לכל כך הרבה אנשים שצריכים לצאת מהאשפוז ומהסבל אל הבריאות הביתית, אל האשפוז הבית וההחלמה בבית. אני רוצה לאחל שלכולנו יהיה חג כשר ושמח, בבריאות, שמחה ומת.